בונז'ור פיליפ. בונז'ור. האיש היקר שמהנהן פה בראש לימיני הוא פיליפ גוזלן, מפיק מוזיקלי בעל שם בינלאומי, קולגה וחבר. בונז'ור פיליפ. בונז'ור. ככל שהטכנולוגיה התפתחה עם האפליקציות, הגאדג'טים, היוטיוב, בעצם מוזיקה הפכה להיות שמחה גדולה. מה שבטוח שהמוזיקה הפכה להיות מין גאדג'ט. אומרים איזה שיר מדליק, שמעתי ברדיו, שמים את הסאונד האונד, שומעים, רואים את השם של השיר, קונים אותו דולר. לא יודע אם את זוכרת, היינו הולכים לחנות, היינו בוחרים דיסקים, מדברים אל הבן אדם, שומעים את הדיסק פעם אחרי פעם. היום אין את זה. 7 שניות, הילד שומע את המוזיקה, לא טוב, טק, זאפינג. גמרנו. אחד הדברים שבעיניי מאוד מקסים זה אנשים שלוקחים את המוזיקה ומשתמשים בה בשביל לעשות עולם טוב יותר. יש חבורה של שוודים שלקחו גרם מדרגות במטרו, התחיברו להם כל מיני אינסטרומנטים ובעצם הפכו את המדרגות הרגילות לפסנתר. בסופו של היום הזה אף אחד לא השתמש בכלל במדרגות הנאות. כן. והיופי שבעצם השתמשו במוזיקה ובפן בשביל לעודד אנשים לעשות פעילות גופנית. אבל זה מוזיקה או שזה גאדג'ט? תגיד, שמעת על הפופ דיבה הזאת, אצונה מיקו, שמשגעת את יפן? והיא אמיתית כזו. היא נראית מעולה, פרפורמרית חבל על הזמן, ולא תמצא אותה בצהובונים. היא לא אמיתית. לא, היא לא אמיתית. כי הבנתי שכל הקול שלה ממוחשב. מה הסוד שלה? יש כל מיני תוכנות, פלאגינס, שנקראים אוטוטיון וכל מיני דברים כאלה שאת יכולה לא לשיר ואנחנו מנגנים את המלודיה שלך. זאת אומרת, את יכולה להגיד, פיליפ הוא בחור נורא יפה. פיליפ הוא בחור מאוד יפה. ואני יכול לנגן את זה ולעשות מלודיה ולעשות לך כאילו להיט עם מה שאמרת. איזה כוח יש היום לחברות תקליטים? לחברת תקליטים היום אין כוח כי היא פשוט, היא לא יכולה לעשות כלום חוץ מהופעות. שמים את המוזיקה ביוטיוב, היא צריכה אולי לפרסם את הקליפ. אבל אם את מסתכלת על זה, מכרנו את המוזיקה רק 100 שנים. את יודעת שהיום, אם אתה מפורסם בכל העולם, אתה עשית להיט עולמי, אתה יכול להביא לך מיליונים רק מהשמעות. אז הכל בסדר. My name is Boxy. בהקמה של יוטיוב עשתה ממש מהפכה. הביאה תחושה שהכל אפשרי, שאפשר להגיע לכל בן אדם, לכל מקום. ויראליות זה באמת מדבק? כמובן. תשמעי, יש לי דוגמאות מטורפות על ויראליות. אני מכיר אנשים, כמו מילן פרמר בצרפת, אנשים כאלה שעשו קליפים ב$8 מיליון. הקליפ הזה, היה להם 70,000 צפיות. אמנים אחרים עשו קליפ ויראלי של $5,000, היה להם 3-4 מיליון כניסות. זה מטורף. אני דווקא רוצה לספר לך על חברה שלי ששנים חלמה לנגן על יוקללי, והיוטיוב הגשים לה את החלום. היא מצאה שם עשרות שיעורים של יוקללי. מה זה יוקללי הזה? יש אנשים שמנגנים ביוקללי, ויש אנשים שמנגנים על יוטיוב. אתה חושב שככה קוטימן התחיל? קוטימן מפיק מוזיקה. קוטימן עושה מוזיקה, אבל עוד פעם, תנסי לשים את קוטימן באוזניות בלי לראות את יוטיוב. זה מוזיקה? הקרינו אותו בגוגלהיים. BM למרון 5. תשמעי את זה בלי לראות את זה? היום אתה צריך לראות את המוזיקה. אז הוא מוזיקאי, הוא עושה מוזיקה. אז הוא פרפורמר, איך תקרא לו? הוא במאי? במאי של סאונד, הייתי קורא לו. ציפור קטנה לחשה לי שאתה יכול לגרום לכלבים לדבר. אני חושב אנשים היה להם קצת כבוד בשבילי. אז אתה בעצם צרפתי, נו. שיושב בתל אביב סיטי ועובד עם אומנים מופלאים בכל העולם. איך אתה עושה את זה? אינטרנט, מקליטים היום זמרת, לא משנה איפה היא נמצאת. אנשים שולחים לך את מה שהקליטו דרך מייל, זה מגיע לך בריל טיים, ממש קל. ההתפתחות של הטכנולוגיה, כמה עבודה בעצם עושים על הקול המקורי של זמר או זמרת? הרבה. זאת אומרת, יותר הטכנולוגיה מתפתחת ויותר אתה מוצא דברים לעשות. זאת אומרת, פעם היינו מקליטים זמרת והיינו עושים את כל השיר איתה. היום בשביל שהקופי פייסט לא יהיה ממש קופי פייסט, אז מכניסים עוד פלאגין שיעשה כאילו שזה לא קופי פייסט. ואחרי זה היא פה מזייפת, פעם זה היה בסדר, היום אי אפשר לזייף. ואחרי זה מתקנים, אומרים, לא, אין זיוף איפה שצריך, ואז מכניסים את הזיוף איפה שאנחנו רוצים. כדי שזה יהיה יותר human. ומזהים את הקול המקורי בסוף? לפעמים לא, אבל בדרך כלל כן. אז רגע, אם אני שרה ולא מזייפת, אז אתה בעצם יכול לעשות אותי כוכבת. We are the world. זה בגלל זה את פה היום. We are the children. תגיד את האמת,
אתה לא מתגעגע לפעמים לריח של התקליטים מהוויניל? בטח. כן, גם לסאונד. תודה רבה, מונשירי. בבקשה, תיכנסי, בוא נעבוד כבר.